שלום, מה קורה? מתרגש, אלונה. אני הומו, איתמר, שמי, אני הומו. שמי, אמרתי לך, לא התחלתי. בן 46, אני מטפל על פסיכודרמה, לא בן 46, כן? האמנתם? יש לי 25, מטפל על פסיכודרמה, הומו. כזה חפי חמוד כזה. הגעתי למסקנה אחרי 12 שנה בתל אביב, שאני הומו מתוק כזה, הומו מאמי. יש כאן אגב הומואים? סליחה שאני שואל. כן. מי זה אומר כן? שיוש, אתה הומו? אני מכיר אותי, מה? שלום. מה שנקרא לא עכשיו, סליחה שאני לא רואה אותך. איתי, אני אעזוב אותך, אתה לא רוצה לדבר, נכון? אני הומו אמרתי, 46, 35, פתיחה טובה. זהו, 12 שנה גאה בתל אביב. תשמעו, אני לא יודע איך כבר לקטלג הומואים, אז התחלתי לעשות משהו יצירתי כזה, ויש הומואים שאני קורא להם הומו טיפול. כמונים כזה, הומו טיפול, הומו עובד סוציאלי, אתה לא עובד סוציאלי אולי? זה חמוד, אני מחפש דווקא. הומו עוס כזה, עובד סוציאלי? הומו טיפול, הומו רגיש, הומו כזה שבא לך בדייט, מה קורה, איך אתה? נראה לי, אתה לא בטוב, אני מרגיש אותך, מכירים כאלה? אני לא רוצה כזה, מה שאני נורא כן אוהב ונמשך למינית, הומו ייצוג. הומו שנקר, יש פה הומו בצלאל, הומו שנקר, יש פה סליחה שאני שואל. הומו תקשורת חזותית כזה, הומו בצלאל, למה אתה לא נהנה פה? הומו קולנוע יש פה? אני חושב לפסטיבלים בספיר, אנשים בטוחים, הומו של קולנוע זה הומו הכי טוב, זה חגגים כזה בדרום, הם נורא בטוחים, אנחנו בכלל פסטיבלים, ואז זה פרווה כזה, אתה נהנה? זה פרווה, לא מחזיק לי מים. טוב, אני שאלה לדעת, סבבה. אני גר כמה שנה בתל אביב, אני לא סופר, זה לא כזה מעניין. 11 שנה, עכשיו לא ניצרתי אף פעם כי אני נורא מתוק, זה היה לי קשה. אז עבדתי בהוסטל לפגועי נפש, ככה הרווחתי כסף. אני אומר ככה. בגיל 23 התחלתי לעבוד בהוסטל לפגועי נפש, נורא מוקדם בעיניי, לא? מתמודדי, מי אמר את זה? אני. כל הכבוד. מתמודדי נפש, התחלתי לעבוד שם, הייתי נורא רגיש כדי למלצר. וזה היה חוויה נורא נחמדה, מטרידה קצת בהתחלה, לא הבנתי מה קורה. סליחה, אפשר לדפוק על פגועי נפש? אפשר. אבל ברגישות, נכון? מה? ברגישות? לא צריך. תודה. התחלתי לעבוד בהוסטל לפגועי נפש, תודה. בריאות הנפש, בואו נעשה שנייה כפיים בריאות הנפש.